פרשת השבוע, פרשת מטות מסעי. במטות יש לנו פרשת נדרים. לא יחל דברו ככל היוצא מפיו יעשה. אם אדם לא מחלל את דבריו, אז הוא מקיים את דבריו. אז למה התורה צריכה לומר לנו לא יחל דברו ככל היוצא מפיו יעשה? ברור שאם הוא עושה, הוא לא מחלל דברו, ואם הוא מחלל דברו, אז הוא לא יעשה. אז למה צריך לומר ככל היוצא מפיו יעשה? אלא רבותינו מסבירים לנו דבר גדול מאוד. יש משנה שאומרת, מי שפרע מדור המבול ומדור הפלרה, הוא יפרע ממי שחוזר בדיבורו. מה כדי כך הקצעקתה? אדם שחוזר בדיבורו כבר מקבל את העונש של מהמבול? מה זה? כי התורה אמרה לא יחל דברו, לא יעשה דבריו חולין, לא יחלל את דברו. כשהוא מתנהג בצורה הזאת, הרי שהוא נעשה חולין. ראינו בנוח, ויחל נוח איש האדמה ביתע כרם. מה קרה בסוף? כולם יודעים. מה זה ויחל? מלשון שעשה עצמו חולין. הוא חילל את עצמו. לכן היום כולם יודעים, כל העסקנים, כל העוסקים יודעים, שאסור אדם לחזור בדיבורו. ואז מה אומרים לו? תשמע, מי שפרע, מי שפרע. אנשים כבר מכירים את זה. ולכן, כל כך התורה הקדושה, דרכיה דרכי נועם וכל נתיבותיה שלום, מחנכת את הדור כולו, וכל הדורות כולם, לשמור מוצא שפתיך, תשמור ועשית ככל היוצא מפיו יעשה. וזה אחד הדברים החשובים שאדם לא חוזר בדיבורו. ישמע חכם ויוסף לקח. שבת שלום ומבורך.